שלום חברים, אני רוצה להציג לכם שני דגמים של אוזניות של חברת דונו, הטיטן 3 והטיטן 5. בואו נתחיל עם האריזה והאביזרים. האריזה של הטיטן 3 והטיטן 5 נראית מהודרת והיא כוללת בתוכה מגוון אביזרים נלווים לאוזניות. בכל אחת מהאריזות של האוזניות נוכל למצוא קופסת פלסטיק המכילה בתוכה 6 זוגות נוספים של פקקי סיליקון בגדלים ובצבעים שונים, קליפס לתפיסת הקבל של האוזניות על החולצה ומתאם 3.5 מילימטר לפלאג 6.5 מילימטר. מבחינת העיצוב, גם הטיטן 3 וגם הטיטן 5 עשויות ממתכת על חלד איכותית שלדעתי מרגישה קצת כבדה באוזן, אך כנראה זה עניין של הרגל. כמו כן, יש לאוזניות מבנה מיוחד שנראה כמו האות U, ובזכותו האוזניות מתמקמות בצורה טובה יותר בתוך האוזן. הקבל של האוזניות עשוי מגומי עמיד ואיכותי, וחברת דונו תכננו אותו במיוחד למקרים שבהם תצטרכו להחליף אותו בקבל חדש. תוכלו לעשות זאת בקלות על ידי ניתוק הקבל הישן וחיבור של קבל חדש. הטיטן 3 והטיטן 5 נראות זהות לחלוטין מבחינת העיצוב שלהן, ולא ניתן כמעט להבדיל ביניהן, חוץ ממספר הדגם שנמצא על גבי אוזניות עצמן. מפני שגם לטיטן 3 וגם לטיטן 5 ישנו עיצוב שנראה כמו החלאה של אוזניות שנכנסות לתוך האוזן ואוזניות כפתור, וגם מפני שהמתכת שוטפת את האוזניות קצת גדולה לטעמי, אני חייב לומר שלא התרשמתי כל כך מרמת האטימות והבידוד שלהן מרעשי הסביבה. דרך אגב, החורים שנמצאים בצד החיצוני של המתכת גם בטיטן 3 וגם בטיטן 5 מיועדים לכך שאף צליל לא יוכל לחמוק מהאוזן שלכם. במבחן הסאונד בצלילים הנמוכים, הטיטן 5 מספקות בס נקי עם עומק שמורגש היטב. לעומת זאת, כאשר החלפתי לטיטן 3, הרגשתי בס פחות איכותי, אך לדעתי הוא עדיין נחשב לבס מאוד טוב ביחס לשאר אוזניות שאני מכיר. בתחום של האמצעים, אהבתי את הצליל הנקי שמורגש בעיקר כאשר מזינים לקול של זמר או זמרת, שומעים ממש סאונד ברור ואיכותי. בטיטן 5, הסאונד באמצעים הוא יותר חד ונקי מהטיטן 3. בגבוהים, האיכות של הטוויטרים בטיטן 3 היא מצוינת, והיא אפילו עוד יותר טובה מהטיטן 5, ממש שומעים צליל נקי ואיכותי. לסיכום, אם ניקח את כל מה שאמרתי על הטיטן 3 והטיטן 5, אפשר להגיד שמאוד התרשמתי משני הדגמים. באריזת האוזניות ישנם מגוון אביזרים נלווים שמעידים על כך שדונו לא חוסכת על הלקוחות שלה ומאבזרת אותם בכל מה שצריך לקבל כאשר קונים אוזניות. התרשמתי מאיכות המתכת של האוזניות אשר יוצרת מראה מרשים ויוקרתי. אך עם זאת הן מרגישות לי קצת כבדות באוזן, אבל אני מאמין שזה רק עניין של הרגל. לא כל כך אהבתי את איך שהאוזניות יושבות בתוך האוזן, בטח בגלל המבנה המיוחד שלהן שעדיין לא נתקלתי בו באוזניות אחרות, והוא נראה כמו צורת U, אבל אני מניח שגם לזה אני אתרגל. אז בשורה התחתונה התרשמתי מאוד מאיכות הצליל החד והנקי, ומאיכות הבאס העמוקה שיש בשני הדגמים, ובמיוחד בדגם טיטן 5. אז אני מקווה מאוד שנהניתם מהסיקור, אל תשכחו לתת לנו לייק בפייסבוק, הרשמו לערוץ שלנו כמנויים בחינם, תנו לנו לייק לסרטון, תוסיפו גם איזושהי תגובה מה דעתכם, ואל תשכחו לחפש אותנו בגוגל Y4PC, כנסו לאתר שלנו, ותוכלו להתרשם עם מגוון מדריכים שקשורים במחשבים. אז תודה רבה ונתראה במדריך הבא.